אנחנו יושבים כרגע עם פרופסור רוהו, מנהל המחלקה ההמאלטולוגית בבית חולים שערי צדק. פרופסור רוהו, מה זה השתלה הלוגנאית? השתלה הלוגנאית, בניגוד להשתלה עצמית, מדובר בהשתלה מתורם. זה יכול להיות uh, תורם מהמשפחה, או היום, uh, עם הטכניקה של היום, וזה באמת uh, אחד הדברים הכי חדשים, אנחנו מוצאים תורמים מהמאגרים. והתוצאות הן כמעט אותו. דבר אם יש השתלה מתורם זר שהוא לא מבן או תורם זר שהוא אח או אחות הוא זר בגלל שהוא לא תאום זהה. אחרי שאתה מסמן תורם אתה בודק את התורם שהבן אדם הוא בריא והוא כשיר לקחת ממנו תאים. החלק הבא הוא לעשות לאסוף את התאים מהתורם. וזה לא משהו שכואב במיוחד ו... אני תמיד מקנא במישהו שהוא תורם, בגלל שזו אפשרות להציל חיים בלי שיהיו תופעות לוואי לתקופה אחרונה ארוכה. ואנחנו היום מחזירים את התאים לדרך וריד. זה נראה כמו עירוי דם. לפני שמחזירים את התאים, המטופל בדרך כלל מקבל כימותרפיה. המטרה של כימותרפיה היא להוריד את מסה של המחלה. וגם כן, בשלב זה, לדכא את מערכת החיסון. עכשיו, למה אנחנו צריכים לדכא את מערכת החיסון? מכיוון שאנחנו מכניסים איזה גוף זר. אנחנו מכניסים גוף זר, ואנחנו לא רוצים שהחולה עצמו ידחה את הגוף הזר. אז למה אנחנו נותנים טיפולים אימיונר אימונוספרסיביים? תן לשתל לעשות את זה. אבל אם השתל יעשה את זה ואנחנו לא נגביל אותו, הוא גם כן יסכן את המטופל. זה הסיכון מהשתלות כאלו, מה שאנחנו קוראים התגובה של השתל נגד המאכסן, או GVH, כולם יודעים, אז אנחנו נותנים טיפולים אימונה סופרסיביים לפני ההשתלה לדאוג שתהיה קליטה, אחרי ההשתלה לרסן את השתל, שהוא יתקיף, אנחנו רוצים שיתקיף את המחלה. אבל במידה. באיזה מקרים עושים השתלה לוגנאית בחולי לימפומה? השתלה לוגנאית בלימפומה בדרך כלל עושים הם ברוב המקרים כאשר המטופל הם, או מחלה נשנית אחרי טיפולים סטנדרטיים ואנחנו חושבים שהסיכויים להחלים עם טיפולים אחרים הם לא, לא יספיקו או הרבה פעמים זה חולה שאפילו עבר השתלה עצמית בעבר, אבל המחלה נשנתה, ואנחנו מעבירים אותו להשתלה אה, מתורם, עם המטרה פה לרפא. חשוב נורא להדגיש שכל מי שנכנס להשתלה אה, מתורם, הוא נכנס לזה, מכיוון שהסכנה מלא לעשות השתלה היא הרבה יותר גדולה מכל סכנה שיש מההשתלה. ישנם תופעות לוואי? ישנם סיפוחים אפשריים שבהם מנסים לטפל, ויש אפילו סיכונים, זה ברור. אז לאחר ההשתלה יש מעקב מאוד מאוד צמוד, וגם כן יש אפשרות לפעמים להתאשפז עם סיבוכים. הרופאים לא יהססו להזמין בחזרה חולה לאחר ההשתלה, אם יש שאלה הכי קטנה. אנחנו לא לוקחים סיכונים פה. אז רוב החולים שמקבלים השתלה הלוגנאית זה יכול להיות מה שאנחנו קוראים low-grade לימפורמה, יכול להיות פוליקלי לימפורמה, או יכול להיות high-grade לימפורמה, diffuse large cell לימפורמה, או יכול להיות mental. מקרים נדירים של סוגים של t cell לימפורמה מסוג T שהם מאוד אגרסיביים ואנחנו יודעים שהסיכויים להגיב אפילו או להישאר בהפוגה אחרי טיפול ראשוני הם מאוד נמוכים אז ישנם מקרים כאלו שאנחנו אפילו נעשה השתלה מתורם כקו ראשון. המטרה של השתלה הלוגנאית זה להגיע לריפוי, והאחוז הגבוה של חולים שמגיעים לריפוי מלא הוא עולה כל שנה. הוא עולה כל שנה מכיוון שהטכניקה נעשית יותר טובה, וגם כן התרופות שאנחנו נותנים יחד עם ההשתלה היא מאוד גבוהה, ויש לנו תקווה אדירה כשאנחנו לוקחים מטופל להשתלה, אנחנו שוכחים על אחוזים, אנחנו לא מטפלים במישהו 60, 70, 50, 40 או 30 אחוז, אנחנו מטפלים בהם 100 אחוזים, ואנחנו מצפים מכל חולה שאנחנו נשתיר, הם, שהם יבריאו לגמרי.